שלום ילדים, היום אני רוצה לספר לכם את הסיפור של סבא וסבתא רבא שלי, את הסיפור של סבא יוסף וסבתא שולמית. סבא וסבתא נולדו בתימן, בכפר ליד העיר הגדולה דמר. הם התחתנו ונולד להם בן. השם שלו הוא זכריה, והוא סבא שלי. סבא וסבתא תמיד חולמים לעלות לארץ ישראל. יום אחד הם שומעים שהיהודים בארץ ישראל מקימים מדינה בארץ ישראל. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. לסבא וסבתא יש בית מאוד גדול בתימן, אבל הם אומרים שיותר טוב לגור בארץ ישראל ולא בתימן. ב-1948 קמה מדינת ישראל. סבא וסבתא שומעים על הקמת מדינה ליהודים והם רוצים מאוד לעלות לארץ ולגור בה. ב-1949, כשנה לאחר קום המדינה, סבא וסבתא מחליטים לעלות לישראל. הם משאירים בבית כמעט את כל מה שהיה להם ולוקחים איתם רק כמה בגדים וכלי מטבח. סבא וסבתא וזכריה התינוק הולכים מהכפר עד עיר שנקראת עדן. חלק מהדרך הם הולכים ברגל וחלק מהדרך על חמורים, כי פעם לא היה מכוניות בתימן וגם לא רכבת. במשך שבועיים, בקור ובחום, סבא וסבתא הולכים לארץ ישראל. כשהם מגיעים לעיר עדן, הם מחכים כמה שבועות עד שמגיע מטוס, ובהתרגשות גדולה הם טסים לישראל. כשהם מגיעים לארץ ישראל, הדבר הראשון שהם עושים הוא לנשק את אדמת ארץ ישראל. השמחה כל כך גדולה. כל העולים שמגיעים יחד איתם עוברים לגור במחנה עולים, מחנה עתלית. אתם חושבים שהם גרים בבתים במחנה עתלית? לא, במחנה אין בתים. הם גרים באוהלים. זה קשה לגור בתוך אוהל הרבה זמן. בארוחת שבת הם יכולים רק לחם עם מרגרינה, עגבנייה ומלפפון. אבל בכל זאת, הם שמחים על הזכות לגור בארץ ישראל. אחרי כמה שבועות במחנה העולים בעתלית, הם עוברים למושב אשתאול. שם הם גרים עד סוף חייהם. בהתחלה היה קשה כי לא היה להם עבודה, כמו שהם היו רגילים לעבוד בתימן. אבל אחרי כמה זמן, סבא יוסף מוצא עבודה בירושלים. לסבא וסבתא היה מאוד חשוב ליישב את ארץ ישראל. הם נוטעים עצים ומקימים את יער אשתאול. בבית שלהם היה עץ זית ואתרוג ועץ עם התפוזים הכי טעימים בעולם. הם גם מגדלים כבשים ותרנגולות. לסבא וסבתא היה קשה לעלות לארץ ישראל, אבל למרות כל הקשיים, הם אומרים שאין כמו ארץ ישראל, והם כל כך שמחים לגור בארץ ישראל.